Haftara de Vaïkra. Amazu yatsaratili teilati yataperu velo otikarata yako ki agata bi Israel lo evetali se olotecha uzvahecha lo chibadetani lo he'evadeticha beminha ולא הוגעתיך בלבונם, לא קנית לי בכסף קנה, וחלב זבחיך לא הרביתני. עבדתני בחטאותיך, הוגעתני בעוונותיך. אנוכי הוא מוחה פשעיך למעני וחטאותיך לא אזכור, הזכירני. נשפט היד, ספר אתה, למען תצדק, אביך הראשון חטא, ומליצך פשעובי ואחלל צערי קודש ואתן על החרם יעקב וישראל לגידופים ועתה שמע יעקב אבי וישראל בחרתי בו. כה אמר אדוני עושך ויוצרך מבטן יעזרך אל תירא עבדי יעקב וישון בחרתי בו כי אצוק מים על צמא ונוזלים על יבשה אצוק רוחי על זרעך וברכתי על צאצאיך וצמחו בבן חציר כערבים על אבלי מים זה יאמר לאדוני אני וזה יקרא בשם יעקב וזה יכתוב ידו לאדוני ובשם ישראל יכנה כה אמר אדוני מלך ישראל וגואלו אדוני צבאות אני ראשון ואני אחרון
ומי בל עדיי אין אלוהים. ומי חמוני יקרא ויגידע ויערך עלי מסומי עד עולם ואותיות. ואשר תבונה יגידו לבו אל תפחדו ואל תראו הלו מאז. השמעתיך והגדתי ואתם עדיי, היש אלוה מבל עדיי ואין צור בל ידעתי. יוצר אפס אל כולם וחמודיהם בל יועילו, ועדם המה בל יראו, ובל ידעו למען יבושו. מייצר אין ופסל נסך לבלתי הועיל, הן כל חבריו יבושו וחרשים המם מאדם יתקבצו כולם יעמודו יפחדו יבושו יחד. חרש ברזל מעצד ופעל בפחם ובמקבות יצרהו ויפעלהו בזרוע כוחו. גם רעב ואין כוח לא שת המים ויחף. חרש עצים נתקיו יתערהו וסרד יעשהו במקצועות ובמחוגה יתעורהו ויעשהו כתבנית איש כתפארת אדם לשבת בית לכרות לו ארזים ויקח תרזה ואלון ויאמץ לו בעצי יער נטע אורן וגשם יגדל. והיה לאדם לבער ויקח מהם ויחום אף ישיק ואף הלחם אף יפעל אל וישתחו. עשהו פסל ויסגוד למו חציו שרף במואש על חציו בשר יוכל יצלצלי ויסבע אף יחום ויאמר האח חמותי ראיתי אור. ושאר איתו לאל עשה לפסלו יסגודו וישתר
ויאמר הצילני כי אלי אתה. לא ידעו ולא יבינו כי תחמרות עיניהם מהשכיל ליבותם ולא ישיב אל ליבו. ולא דעת ולא תבונה לאמור חציו. שרפתי במואש ואף עפיתי על גחליו לחם אצלי בשר ואוכל ויתרו לתועבה אעשה לבול עץ אשגוד רועה אפר לבוטל יתאו ולא יציל את נפשו ולא יאמר הלא שקר במיני זכור אלי יעקב וישראל כי עבדי אתה יצרתיך עבד לי אתה ישראל לא תנשני מחיתיך עד פשעיך וכענן חטאותיך שובה אליי כי גאלתיך. רונו שמיים כי עשה אדוני הריעו תחתיות ארץ פיצחו הרים רינה יער וכל עצמו כי גל אדוני יעקב ובישראל יתפאר גואלנו אדוני צבאות כדוש ישראל.